עכשיו אנחנו אומרים שלום לערן ברוך. ערן, שלום, ערב טוב לך. ערב טוב. אנחנו במעבר חד מאוד, צריך לומר, מנכ"ל ארגון בינה. ספר לנו על ארגון בינה שבראשו אתה עומד. בינה, התנועה ליהדות חברתית, היא ארגון שקם אחרי רצח רבין, ועוסק ביהדות בקרב הציבור הישראלי, ומנסה לקדם את העיסוק ביהדות בצורה פוזיטיבית, חיובית, וחג הפסח הוא חג שאולי אחד החגים המרכזיים, המשפחתיים, היהודיים, שאנחנו חוגגים כל שנה. כן, אז בואו נלך אל הנתונים. סקר שיזמתם מגלה ש 98% מהישראלים יציינו השנה את ליל הסדר. זה נתון מפתיע מבחינתך? זה נתון מאוד גבוה ולא מפתיע. אני חושב שאנחנו מסתכלים בסביב, אנחנו רואים שליל הסדר הוא, כמו שאמרתי, חג מאוד מאוד משמעותי, מאוד מאוד משפחתי, מאוד מאוד קהילתי, וחג שמח, חג של אביב, וזה דבר מדהים ש-98% מהישראלים חוגגים פסח. זה מספר כמעט מוחלט, ואתה יודע, אני שואל את עצמי, איך אנחנו הישראלים רואים יותר את החג הזה? זה אירוע דתי, אירוע חינוכי, או עוד אירוע משפחתי, כפי שאתה מתאר אותו? לפי הסקר, רוב מכריע, 66% מהישראלים תופסים את המרכזיות של החג כחג משפחתי. אני חושב שגם אנחנו מכירים בזה, גם המפרסמים בישראל יודעים שערך המשפחה הוא הערך הישראלי המרכזי, וסדר הפסח הוא התכנסות משפחתית, והוא התפיסה של דור לדור, הסיפור הבינדורי, גם הסבא וגם הנכדים והדור הצעיר וההורים כולם יושבים מסובים לשולחן ומספרים סיפור. והסיפור הזה הוא הסיפור של כולנו, וזה בעצם כל פעם מחדש מחזק את הסיפור של מאיפה באנו, מה אנחנו עושים ולאן אנחנו הולכים. אנחנו כל שנה מנסים לצאת ממצרים, ואני חושב שאחד הדברים המעניינים הוא הניסיון לתת לחג הזה צביון רלוונטי. אני מקשיב לקובי שריאנת אותו קודם, ואני חושב לעצמי, אחד הדברים הכי חשובים שאנחנו צריכים לעשות עכשיו, בשנה הזאת, זה להוציא את הנכים ממצרים. כאילו, שכר מינימום, זה נראה לי אלמנטרי. אני לא מבין למה מדינת ישראל לא רואה את הסיפור הזה. זה סוג של יציאה לחירות. לתת שכר מינימום לנכים. אני חושב שאחד... והדברים האלה שאתה אומר בעצם מאוד מחברים אותי למה שאתם מגדירים סימניות הסדר, סוג של הצעות ותוספות שלכם להגדה המוכרת של פסח. כן, במקרה הכינותי איתי, כן, כמו שבת יאוזיאל פעם הייתה אומרת, כן, אנחנו הכנו סימניות שנותנות עוד כמה נושאים שאפשר לצרף לסדר המסורתי. למשל, יש פה את הסיפור של היציאה של הקהילה האתיופית לישראל, סיפור ציוני, מודרני, רלוונטי, שגם מעלה על נס את סיפור הגבורה הזה, שבעצם רבים מהישראלים לא מכירים אותו. יש פה שער שעוסק בנשים. אני כל הזמן חושב על מרים הנביאה, שהיא במידה רבה אחת הגיבורות המרכזיות של סיפור ליל הסדר שלנו. האחות הגדולה של משה, שמושיטה אותו ביאור וגורמת לו בעצם להינצל, זאת ששרה בתקופה ששירת נשים עוד לא הייתה בעיה. כן. שרה אחרי שחצינו כאילו אחרי שנפתח הים וכולם יצאו והייתה רגע של שמחה והתרוממות רוח, היא לוקחת את הטוף ושרה. זאת אומרת, הסימניות האלה מאפשרות להכניס לתוך הסדר המסורתי שאנחנו מכירים כל שנה עוד נושאים, עוד דברים, וזה נותן עניין ומחבר את כל המשפחה לסיפור הזה שנה אחר שנה. אבל איך להתמודד, נניח, עם טקסטים מהסוג ש... אולי טקסטים שבמידה מסוימת מפגינים גם שנאה, אתה יודע, למשל, שפוך חמתך על הגויים? תראה, אני מודה לך על השאלה. אנחנו רק עכשיו מקבלים את התמונות האלה מסוריה, ואני נחרד לשמוע אנשי ציבור אומרים, לא נורא שיהרגו אחד את השני, מה זה מפריע לנו? אני לא יודע, אני כיהודי, כבן אדם, רואה את התמונות הנוראיות האלה ונחרד. וכשבני ישראל חוצים את הים ושמחים, יש מדרש יפה שנמצא בהגדה, שאלוהים אומר להם, מעשה ידיי טובים בים ואתם אומרים שירה לפניי. כאילו המצרים טובים, נכון, המצרים הרשעים, המצרים שרדפו אחרינו טובים בים, אנחנו לא אומרים שירה, זה דבר נורא. זה שילדים נהרגים מגז סרין, זה שבמרחק של כמה מאות קילומטר מאיתנו כבר כמה שנים מתבצע
רצח עם מזוויע זה דבר נוראי. אני יודע שאנחנו לא יכולים לעשות הרבה, כן? ואני יודע שבצפון עושים דברים מדהימים שהשתיקה יפה להם. אבל אני מדבר כרגע על הצד האנושי, המוסרי, כעם, שאולי הסיפור הכי חשוב שלו זה יציאה מעבדות לחירות, הסולידריות האנושית הבסיסית היא מסימני החג הזה מבחינתי. כן, ספר לנו על איזה אירועים מיוחדים אתם בבינה עורכים ככה במהלך הפסח או לקראת הפסח. תראה, הפסח הוא חג משפחתי, והתלמידים של בינה בישיבה החילונית בירושלים, בתל אביב ובבאר שבע נוסעים הביתה לעשות עם ההורים סדר פסח, אבל אנחנו עושים סדר פסח בהודו, בדרמסלה. כן? ויש לנו שליחים שבבית בינה בהודו, בצפון הודו, פוגשים את המטיילים הישראלים ועושים יחד איתם סדר פסח מאוד מאוד עשיר. רגע, אתם התחלתם להיות סוג של חב"ד כזה? פותחים בתי בינה ברחבי העולם? תראה, אנחנו יהודים ואנחנו עושים מה שיהודים עושים. עכשיו, אתה ודאי יודע ש40,000 ישראלים נמצאים בשעה זאת בהודו. ורובם הם צעירים ישראלים אחרי שחרור שבאים גם לאיזשהו סוג של חיפוש רוחני. עכשיו, חב"ד נמצאים שם, גם בינה נמצאת שם. לא, לא, אבל זה מעניין, כי אנחנו יודעים שהצעירים, כשהם בהודו, אז הם מנסים ככה, אתה יודע, להתחבר יותר לשורשים הדתיים היותר מובהקים, אני אגדיר את זה, לא לישיבה חילונית, נניח. אז אני חושב שאני מעריך שבסדר פסח של בינה בדרמסלה היו יותר צעירים מבסדר פסח של חב"ד בהודו, אבל אני חושב שכל אחד מתחבר לדברים שנוח לו ונעים לו איתם. אני מרגיש יהודי מקורי ואותנטי ככל שאני יכול, לא פחות מחב"ד או מכל אחד אחר. לא, ערן, לא הבנת אותי נכון, נדמה לי. זה לא היה בנימה של ביקורת כמובן. אתה יודע, ניסיתי ככה במסגרת השיח שלנו לתאר מצב מסוים. לא מעבר לזה, הפרויקט שלכם הוא בהחלט יפה. ערן ברוך, מנכ"ל ארגון בינה, אני מודה לך מאוד שבאת אלינו, חג שמח, תודה רבה לך. חג שמח, ואני מקווה שאנחנו יחד עם כל הנכים נצא מעבדות לחירות בחג הזה. כולנו, תודה. תודה רבה.